האוויר היה חמים ג'ינסים החולים את ניסי העיר איתה מילים היא ניגולה של מפתח איך היו ברגעים העולם שייך מתחבקים ומסתכלים על עולות הרבן ורואים מול העיניים ואחר כך בקולנוע הפגה בצור אם אפשר עכשיו לשמור הוא אומר לעשות הוא אמר לה בואי הנה בסוף הקיץ עוד עדות של אהבה והשמש בינתיים התגלה בה הם היו הזהירים רגעים העולם שייך אני חושב שאבא שלי גם זה הדבר הכי חשוב היא לא יודעת מה עובר עליי נע בין אבא שאין לעשות אבל לעשות זה נראה לי מכולן
תגידו לך. היא לא יודעת מה עובר עליי, לא יודעת מה עובר, לא יודעת מה עובר, תגידו לך.